משרד התחבורה, שלום, מדברת זיווה. שלום זיווה, מה שלומך? בסדר, תודה. אי אפשר לקבוע תורים למשרד הרישוי באמצעות האפליקציה. לאן צריך? ניסיתי לרמת גן. יש לי רק תורים טלפונים. אולי מחר בבוקר יהיה לנו לרמת גן, בשבע בבוקר. מה זה אומר תורים טלפונים? מה אתה צריך לעשות במשרד הרישוי? לקחת רכב שהוא כבר לא תקין וכאילו להחליף אני, רכב. אתה על רמקול, מה זה קשה לי להבין אותך? את שומעת אותי עכשיו יותר אתה... טוב? אני רוצה להחליף כן. לרכב רכב אחר וכאילו צריך להעביר אותו, להעביר את הרישום. זה רכב בעל מוגבלות? לא, לא. אז לא הבנתי, סליחה. אני מצטערת. אתה רוצה להחליף מה? רכב מה? אני רוצה בעצם לוותר על הרכב, להעביר אותו לפירוק. אתה רוצה להוריד את הרכב כן, מהכביש? כן, בדיוק. אוקיי. אז תראה, אני אשלח לך קישור, תיכנס מחר בשבע בבוקר לקישור הזה, ותנסה כן. לקבוע תור בעצמך. כרגע אין לנו תורים. אבל מה הכוונה שאין תורים? אין, כרגע היומן מלא. כל יום הם מחדשים את התורים מההתחלה. מה, בכל הסניפים באזור המרכז? כן, כן. בכלל, בארץ אין לי בכלל תורים. אין בכלל תורים בכל הארץ? ממש, בכל הארץ, ממש. מלבד אשקלון לדעתי. אולי בירושלים יש משהו כזה. אז רגע, אז למה שלחת לי בעצם את הקישור כדי ש... מה אני אעשה איתו? אתה רוצה לקבוע תור לסניף רמת גן, אז אני... או לכל סניף אחר באזור המרכז, אם צריך. אוקיי, או פתח תקווה, או רמת גן. אז זהו, אז שלחתי לך קישור, שתיכנס לקישור הזה מחר בבוקר לזימון תורים, ותנסה לקבוע בעצמך או לרמת גן או לפתח תקווה. אבל אם לא היה בכל הימים האחרונים תורים, אז למה שמחר בבוקר יהיה? תראה, היום בבוקר היה לרמת גן. היום היה בבוקר לרמת גן ולפתח תקווה היו. היה קצת תורים. היו הרבה או קצת או משהו, אני יודע איך להערך. קצת, קצת. איזה קטע מזל, אבל ראיתי שהיה בבוקר, בשבע בבוקר היה. כן, למה זה ככה? אין, אני לא יודעת לענות לך. גם אנחנו לא מקבלים תשובה, אין לי מושג. כן, מה זה בכל הארץ זה הבעיה הזאת? כן, נכון. רק יש לי באשקלון ובירושלים עכשיו. אם אתה רוצה, אני יכולה לקבוע לך באשקלון. הבנתי. טוב, אני אוותר על התענוג לנסוע בפקקים האלה לאשקלון. טוב, שיהיה לך המשך יום נעים. שלום. תודה, ביי. לקרות.